רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן שאחד הכוחות שאנחנו מתמודדים איתם מאוד זה נקרא כוח המדמה. זה כוח של היצר הרע להכניס בתוכנו הרגשה ומחשבה שדברים נוראים הולכים לקרות. ובאמת ברובה דרובה של המקרים זה רק דמיון, אבל אם אדם חס ושלום נכנס לתוך המדמה אז הוא יכול להיפגע מזה מאוד. יש סיפור שהיה בתקופת הבן איש חי, שפעם הבן איש חי ראה שהתחילה מגפה בבגדד וגילו לו משמיים שנגזר גזרה על יהודי בגדד ו-5,000 איש יצטרכו להיפטר במגפה הזאת. והבן איש חי כדי לעורר בתשובה סיפר את זה לציבור, הוא גילה להם את הנקודה הזאת. כמובן שהתעוררו מאוד בתשובה. אחרי שעברה המגפה התברר שמתו 20,000 ובאו ושאלו את הבן איש חי, הרי אתה אמרת לנו שהגזרה הייתה 5,000, איך מתו 20,000? אמר להם הבן איש חי, 5,000 איש מתו מהמגפה, 15,000 מתו מהפחד מהמגפה, מכוח המדמה. זאת אומרת, המדמה יותר מסוכן מהבעיה עצמה. לצערנו הרב, אנחנו רואים לכל העם בשגגה, אבל היום אמצעי התקשורת מכניסים את כל העם, את כל כולם מכניסים אותם לדמיונות כאלה ופחדים וחששות. הכוח המדמה זה יש ידיעה של משהו שקורה, קרה, עתיד לקרות, אבל כשמנפחים את זה, שכוח המדמה בתוך הלב מנפחים את זה וכבר חיים אסונות שבכלל לא קורים, כבר חיים אותם בתחושות עוצמתיות מאוד, וזה השורש של כל החרדות והדיכאונות שקורים עכשיו בדור שלנו. כי כל החרדות וכל הדיכאונות זה הכל נובע מכוח המדמה שבתוך לב האדם שמצייר לנו מה הולך להיות ומה קורה, כיצד אנחנו מתמודדים עם זה. אומר רבנו, כנגד כוח המדמה זה אמונה, וצריך, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שצריך לחפש צדיקים ותורות כאלה שיעזרו לנו לברר את כוח המדמה שבתוכנו. היום אם אדם רוצה לשמוע חדשות, רוצה לדעת מה המאורעות שקורים, לפני זה הוא חייב תפילה, הוא חייב להתבודדות, הוא חייב תיקון הכללי, כדי לחזק את עצמו באמונה. מדוע? מכיוון שהשידור הכללי, מכל הכיוונים, אם זה בערוצי התקשורת, אם זה בשיחות, אם זה במאורעות, הכל זה להפחיד אותנו ולהכניס אותנו לחרדות, מה הולך לקרות. כדי להתמודד עם זה, אנחנו צריכים, ההתמודדות עם זה, כמו שאמרנו, זה האמונה. לכן חייבים מאוד בתקופה הזאת להרבות בתפילה, בהתקשרות עם הצדיקים, וטוב מאוד אם יהיה לאדם חברים טובים שאפשר ביחד להתחזק בשיחות חברים. זה עוצר את המדמה להתפשט. הבן שלי סיפר לי שעכשיו יש להם כזה, אצל הילדים יש להם כזה מערכון כזה שזה נקרא כל הדיכאון. וכל הדיכאון זה ערוץ תקשורת חדש, שכל מי שרוצה להיות בעצבות ובדיכאון, שמוזמן לשמוע את כל הדיכאון, החדשות של השעה 20:00, יודיעו לנו כמה אנחנו במצב קריטי ואין לנו שום סיכוי. אז כנגד זה צריך את כל האמונה. כל האמונה כנגד זה, זה השיחות, התורות של הצדיקים האמיתיים, ולחזק את זה בתוכנו זה על ידי שיחות חברים. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.